שלום, אנחנו ממשיכים, אנחנו היינו, פתרנו את א' 1 ואנחנו עכשיו ממשיכים ב-א' 2. מצא את השיעורים של הקודקוד A. אז בואו נראה. השיעורים של C אנחנו מצאנו שהם 6 ו-5. המשוואה של AC זה Y שווה לשליש X פלוס 3. המשוואה, השיעורים של B זה 1 ו-0. ומה שעשיתי לכם כאן, אני צריכה למצוא את הנקודה, את השיעורים של הנקודה A. אז מה שעשיתי פה, הורדתי גובה לבסיס BC. והגובה הזה, אתם רואים, זה הגובה, הוא גם תיכון. למה הוא תיכון? כי אמרו לי שיש לי משולש שווה שוקיים, ש-AB שווה ל-AC. אז הגובה במשולש שווה שוקיים הוא גם תיכון. הגובה לבסיס הוא גם תיכון לבסיס. אז אני יודעת שהנקודה M, אני אקרא לה M, היא נקודת האמצע של BC והשיעורים שלה. בואו נרשום את השיעורים של M. השיעורים של M זה ככה, זה XB, ועוד XC זה שיעור ה-X שלה. חלקי 2, השיעורים של ה-Y שלה זה YB ועוד YC חלקי 2. עכשיו XB שווה ל-1 ו-YB שווה ל-0. השיעורים של הנקודה B זה 1 ו-0, והשיעורים של הנקודה C זה 6 ו-5. אז YB שווה ל-0. כבר אמרתי X, רגע, אני צריכה למחוק כאן. בואו נמחק את זה. נחזור לצבע שלנו. YC שווה ל-5, ו-XC שווה ל-6. עכשיו אני אציב. M, הנקודה M, XB זה 1 ועוד 6 חלקי 2, וזה 0 ועוד 5, ה-Y של M חלקי 2. אז השיעורים של M יהיו 7 חלקי 2 ו-5 חלקי 2. אפשר לרשום את זה כ-M 3.5 ו-2.5. אם אני אלך לכאן, אני ארשום את זה 3.5 ו-2.5. עכשיו, מה אני רוצה לדעת? הקודקוד A. אני יודעת, יש לי נוסחה M, השיפוע של AM, כפול השיפוע של BC, שווה למינוס 1. את השיפוע של BC אני יודעת, נתנו לי. השיפוע של AM, אם כך, יהיה שווה למינוס 1. אם אני אציב בנוסחה, זה יהיה לי מינוס 1. אז נמצא עכשיו, בואו נלך לפה, כן? נמצא את המשוואה של AM, משוואת הישר AM. כן, זה M. Y מינוס Y 0 שווה ל-M כפול X מינוס X 0 או X 1, לא משנה. זה בעצם השיעורים של הנקודה M. אז אני יכולה לכתוב כבר, במקום 0, אני אכתוב שזה הנקודה M, Y M ו-X M. אז אני יודעת שהשיעורים של M, הנקודה M זה 7 חלקי 2 ו-5 חלקי 2. אז Y מינוס 5 חלקי 2 שווה למינוס 1. אמרנו ש-M השיפוע שווה למינוס 1 ו-X
מינוס 1 כפול x מינוס 7 חלקי 2, וזה שווה למינוס x פלוס 7 חלקי 2. אז y יהיה שווה למינוס x פלוס 7 חלקי 2 פלוס 5 חלקי 2. זה שווה למינוס x פלוס 12 חלקי 2 שווה למינוס x פלוס 6. אז המשוואה, משוואת AM היא y שווה למינוס x פלוס 6. אם אני יודעת את המשוואה של AM, ואני יודעת שמשוואת AC היא y שווה לשליש x פלוס 3, כן? זה מקודם, אני יודעת את זה. y שווה לשליש x פלוס 3, ועכשיו אני גם יודעת את זה, y את am שווה למינוס x פלוס 6, אז אני יכולה לדעת את השיעורים של הנקודה a, כי זה נקודת המפגש של שני הישרים. אז אני אציב שליש x פלוס 3 שווה למינוס x פלוס 6. ואז 6 מינוס 3 שווה לשליש x פלוס x. אז 4 חלקי 3 x שווה ל-3. ומכאן ש-x שווה ל-9 חלקי 4. זה x של הנקודה a. אני יודעת גם ש-y שווה למינוס 9 חלקי 4 פלוס 6. נכון? מהנוסחה הזאת, y שווה למינוס x פלוס 6, כן? אז אני יכולה למצוא את y של הנקודה a, וזה שווה למינוס 9 פלוס 24 חלקי 4 שווה ל-15 חלקי 4. אז y, a, שווה ל-3 ו-3 רבעי. אז התשובה שלי היא כזאת, תשובה. שיעורי הנקודה a הם 9 חלקי 4 ו-3 ו-3 רבעי. או a, 2.25, או 3.75. זהו. והגענו לסוף השיעור, וזאת גם התשובה. אז יש לנו הכל, ואנחנו נפתור את ב' בשיעור הבא.